בגלל שאני התחלתי להתנדב מגיל צעיר, בכל מיני מקומות בעיר שלי, התחברתי יותר לעיר, נקשרתי יותר, התחלתי להרגיש יותר שייכת לעיר שלי, ורציתי להיות המשפיעה הזאת שגורמת גם לבני נוער להרגיש את השייכות, לאהוב את העיר שלהם. תהליך ההתנדבות שלי הוא בעצם מסע למידה עצמית. החלטתי להתנדב במעדונית שיחשף יותר ויהיה יותר עם ילדים קטנים. בגלל שהאני מאמין שלי זה חיים משותפים, אז בחרתי את המעדונית שתהיה בכפר סבא. קודם כל כדי לשפר את השפה שלי ולהתגבר על הקושי שהיה לי, וגם כדי להיחשף יותר לתרבות חדשה. זנה התחילה להתנדב ממש בגיל צעיר. היא אהבה לעזור לזולת וממש זיהינו את זה מהילדות שלה. אני יושבת ראש המועצת הרשותית שלי בטייבה, וגם יושבת ראש החברה הערבית במחוז מרכז, וגם סגנית במחוז מרכז. אני גם נציגה במועצת הארצית, ואני שחקנית כדורגל. היא פרצה דרך בעצם של כל המגזר הערבי. יש לה הרבה תרומה למתן עידוד לתלמידות במיוחד, וכמובן לתלמידים, שכן זה אפשרי, בואו נעשה את זה ביחד. ואנחנו רואים את הכמות האדירה של התלמידים שמצטרפים למועצת התלמידים. אנחנו מייצגים את התלמידים קודם כל ברמה הבית ספרית, דואגים שהתלמידים יקבלו את הזכויות שלהם וגם שהם יעשו את החובות שלהם. ברמה הרשותית של הנוער אנחנו כל הזמן עושים למענם, שיהיה להם איפה להיות אחרי הצהריים, איפה להתנדב אחרי הצהריים. כי לי בזמני, כשהייתי ילדה, לא היה לי איפה להיות, איפה לשחק, איפה להתנדב. אנחנו כמועצת נוער גם מעודדים את ההשתלבות של כל בני הנוער בתוכניות האתגרים השונות. כי בסוף זה ההזדמנות והפתרון לצמצום הפערים. משהו שעשיתי, חזקתי אותה ושילבתי אותה להמון חוגים. ומה שבלט אצל זנה שהיא אוהבת כדורגל. הכנסתי אותה למועדון ספורט בכפר סבא ושם היא בלטה. זה היה לפני 5 שנים. אני מאוד גאה בזנה. רואה בנערה בורסת דרך וגבולות. מובילה הרבה שינויים בטייבה. ומבחינתה השמיים הם הגבול. לא סתם בחרתי להצטלם במקום הזה, המקום הכי עתיק בטייבה, אל-עליה. מפה יצאו המנהיגים הכי חשובים של טייבה, שאני רוצה להידמות להם. ואני גם רוצה להיחשב ולהיות מודל לחיקוי לשאר בני הנוער בעיר שלי, בחברה הערבית ובמדינה.